עכשיו הוא עשה לי העברה. מרסל זה דוד של אבא שלי, מצד אמא שלו, הוא גר במרוקו. ולא היינו בקשר כל השנים, כי הוא גנב מאבא שלי כסף, וזה קיצור, יש לו בת, לילה. היא בגיל שלי, יותר ממני בחצי שנה. קיצור, הוא עוקף לך באינסטגרם וזה, וככה השלמנו. ואז הוא אמר, לא נעים לי על כל הזמן שלא היינו בקשר וזה. אני עושה לך העברת דף, קיצור, הוא סגר לי הכל, את החתונה, את המקווה, את הערבוב. עכשיו, הכל הוא נתן. תראו, בהתחלה לי, אמרתי לו, מרסל וזה לא נעים לי, כפרה עליק, לא היינו בקשר כל השנים. אמר לי, את לא מתביישת, את כמו הבת שלי. הוא עשה לאבא שלי קטע מסריח, הרי שאני הייתי בת 2, אני לא נולדתי בנהריה, אני נולדתי במרקש, והוא אמר, היא לא הבת שלי, וזה עשה לאבא שלי הקיצה של 500,000 שקל, ואבא שלי לא דיבר איתו בכל, ובתכלס הכל, אני ולילה השלמנו, אני ומרסל השלמנו בגלל לילה, אתם מבינים? ואז הוא אמר, כפרה עלייך, את כמו בת שלי, כפרה עלי, כי הביתי, אני שם לך את כל הכסף, שם לך את כל... חלה, לא היה לי נעים, וזה, אתם יודעים, אמרתי לו, לא, מרסל, והוא התעקש, הוא נשוי במרוקו, לאישה, היא הבת של המלך של השליטי, יש את במרקש, יש את השוק הגדול, הוא נשוי, זה היה הקרע. הוא קודם כל התחתן לגויה, ואבא שלי אמר לו להמשיך להיות בקשר, מרסל, מה עשה לנו? איזה בושות יווילי, איזה בושות לסבתא שלי, אמרה, אבא שלך מתהפך בקבר, וכזה. ואז הוא גנב לאבא שלי כסף, 400,000 שקל, וזה בו. קיצור, אמרתי, לא נעים, תבין, סתם אמרתי, לא נעים וזה, והוצאתי, הוא הביא לי הכל, הוא הביא לי לערבוב, להמניק ולאפה שלך, תקחי על הגמה, הכל. הוא עשה לי את כל ההפך, אין על מרסל בעולם. ואתם יודעים, הקשר לאט לאט התחיל בהכל בגלל לילה. אתם מבינים, כל הלילה בגדול היא לא יהודייה, כי היא הבת של אישה, אתם מבינים? אז זה ככה, מי נראה לכם מממן אותי נשמות? אני מממנת את עצמי מרסל, חיר. אני לא ראיתי ממרסל, 10 אגורות לא ראיתי ממרסל, עלק מרסל. איזה מרסל? מי מממן אותי? הדוד מאפגניסטן, כפרה אני מממן את הכל. איזה מרסל ואיזה